בוקר טוב, אנחנו שוב מספר 78. אנחנו בתוך ששת המיעוטים. סיימנו את שני המיעוטים הראשונים, מיעוט סחורה, מיעוט דרך ארץ. הגענו למיעוט השלישי, מיעוט תענוג. אני מזכיר את העיקרון. רובן קשה, מיעוטן יפה. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים, כשהמשנה אומרת מיעוט, היא אומרת שלהרבות בזה זה בעיה. אבל אם זה מופיע בצורה מועטת, אז מיעוטן יפה. לכן המיעוט זה לא לבטל לחלוטין, אלא המיעוט זה להופיע את הדבר במדרגה מועטה, לא להרבות יתר על המידה. עכשיו אנחנו פותחים פה סוגיה גדולה. אנחנו במיעוט השלישי, מיעוט תענוג, עמוד 182, בהערה 61 בדירשו. יש מצווה של תענוג בשבת, אז תתענג על השם. הרמב"ם בשמונה פרקים נלחם מלחמת חורמה נגד הסגפנות. אין היא מתאימה לרוח היהדות, אלא היא חיקוי דרכי הגויים על ידי מתדמים באומות מאנשי תורתנו. כלומר, אנשי תורתנו שמנסים לחקות את האומות שהלכו בדרך הסגפנות, תכף נראה. יש לשמור על הבריאות, ולשם כך יש לפעמים צורך בתענוגים, להתענג בתענוגים. יחד עם זה, הרמב"ם כותב שאין התורה נקנית על ידי מי שמפנק את עצמו יותר מדי. אין דברי תורה מתקיימים באלו שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה. אז אם כן, מצד אחד הרמב"ם תכף נראה 8 פרקים מדבר בחריפות נגד הסגפנות וכו'. מצד שני, הוא בעצמו אומר שצריך להימנע מפינוקים יתרים. אז מצד אחד אתה אומר לא להסתגף, מצד שני אתה אומר אין דברי תורה מתקיימים באלו שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה. אלא ברור, החשבון השלם מתברר בחוכמת הקודש של הרמב"ם, אין התורה דורשת סגפנות. אני רגע מדלג כי אני רוצה לחזור להתחלה. לא זה האידיאל של היהדות. מצד שני, אין לאדם להיות משועבד לתענוגים, כיוון שבכך הוא מאבד את ערכו המיוחד. כלומר, אסור שהאדם יהיה עבד ליצרו ויתמכר לפינוקי העולם הזה, לתענוגים של אבלי הבלים, נבלות ואיסורים. הוא לא צריך להשתעבד לכל מיני חולשות, כגון מיני מתיקה ודברי לקייטנות אחרים. תודה רבה. חס ושלום. לכן לא לשקוע בשטף הטומאה של סרטי קולנוע וטלוויזיה, שהם סכנות רוחניות. אוי ואבוי לו לאדם שמפנק עצמו בכל מיני שחיתויות ושיגעונות של ריקנות, ונעשה עבד לעצמו, עבד ליצר ולשטויות, וכו' וכו'. אני רק רוצה שתראו רגע את הפרופורציות. אין התורה נקראת במי שמפנק עצמו בריבוי תענוגים, אבל במידה מסוימת יש להם מקום. יש תענוגים עליונים, יש תענוגים נמוכים. טוב, נלך לאט לאט. אז קודם כל, ברור שכשאדם רוצה לקנות תורה, הוא צריך לייחס את היחס הנכון בין החלקים השונים שבנפש שלו ושבחיים שלו. ברור. ולכן תמיד אנחנו אומרים, ההדרכה היסודית ביותר, הבסיסית ביותר, כדי להגיע לדבר הזה, לעשות עיקר עיקר וטפל טפל. מה זה נקרא לעשות עיקר עיקר וטפל טפל? קודם כל לעשות עיקר וטפל במחשבות שלך. בעולם התודעה שלך. מה נחשב אצלך עיקרי? מה נחשב אצלך דבר טפל? עוד לפני הביצוע במציאות בפועל. קודם כל במחשבות. איך אתה מתייחס לזה? האם לנושא הזה, לעניין הזה, אתה מתייחס כדבר חשוב, מאוד חשוב, הכי חשוב? או כדבר צדדי, שמדי פעם אפשר לעשות אותו, אולי צריך לעשות אותו, וכו'. אבל זה דבר צדדי, זה לא דבר עיקרי. וכן להפך. אז רבותיי, קודם כל, הסוגיה הזאת של מיעוט תענוג, היא קודם כל בעולם התודעה. כי הרבה פעמים אנחנו חיים תודעה עקומה, שדבר שהוא צדדי וטפל ושולי בחיים שאנחנו עושים אותו עיקרי, עד כדי שממש לפעמים מסתאבלים אליו, ואי אפשר בלעדיו. לכן קודם כל לברר לעצמנו מה הדבר ההכרחי, מה הדבר התענוגי, כמה תענוג נצרך, מיעוט תענוג, איפה הוא לא נצרך, לדעת לשים את הגבולות בתודעה קודם כל. אחרי שמתבררים הגבולות בתודעה, עכשיו אנחנו בפועל. לכן הרמב"ם, אני חוזר להתחלה, יש מצווה של תענוג בשבת, עונג שבת. עונג שבת זה דברי קבלה. נכון, אז חכמים דייקו, עונג שבת, שבת שיש בה קדושה יתרה, תלמיד חכם ובחירת נשמה של שבת לפי הירושלמי. אז שבת שהוא זמן כזה של התגברות הממד האלוקי שבאדם, או תלמיד חכם, זה לא כתוב פה, תלמיד חכם שהוא בחינת שבת כל יום, הוא אמור לדעת איך להתייחס אל העונג נכון. אז קדושת, ניקח את הדוגמה של השבת, קדושת השבת, האטמוספירה הרוחנית שנקראת שבת, היא מאפשרת לנו להיפגש עם חול. כי זה חול בשבת. אז היא קידש את החול.
למשל מקובלים כידוע, אוכלים בשר רק בשבת. חלק מהמקובלים. או בשר ביום חול שנשאר משבת. אבל לא בשר באמצע השבוע. יש ביטוי כזה בחז"ל, בקושי התירו לעם הארץ לאכול בשר. למה? כי העם הארץ לא יודע לאכול בשר. הוא בקיא מאוד בסטייקים. כן, לא, הוא לא יודע איך להתייחס לסטייק. הוא לא יודע איך להתייחס לזה. הוא יכול להתמכר לזה, להשתעבד לזה. בסדר? אז שבת כמשל, כן? להתענג בתענוגים שבת, בתענוגי שבת עונג שבת, יש מצווה של תענוג בשבת, שינה בשבת תענוג, גם שינה זה סוג של עונג וכו'. אבל סוגי ההתענגויות, העונגים בשבת, זה מצד מעלת השבת, זה מצד קדושת השבת. קדושת השבת חופפת עלינו, הממד האלוהי חופף עלינו, להתייחס נכון אל החומר, לא רק בממד של ההכרח, אפילו בממד של העונג. אז עונג שבת זה לא מפחיד אותנו. טוב, גם זה קצת צריך להיזהר, כי בשם עונג שבת, אני יכול להיות עבד לתאוות שלי. כן, אני אגיד שנה בשבת תענוג, כל השבת ישן. סתם תאהבת. כן, אוהבים להגיד על אריה הקדוש שאמר שנה בשבת תענוג. כן, רק אריה היה קם בנץ. אריה היה קם בנץ. הוא אמר שנה בשבת תענוג. לא אחד קם מתפעל ב8. שנה בשבת תענוג, ישן 4 שעות. בשבת בצהריים. הוא צריך להכין את הכוחות לשבוע הבא. אז הם מכינים שבת לחול. אסור להגיד למשל, לא באמת, אסור להגיד לילדים כשל"ג בעומר חל מוצאי שבת, תישן טוב בשבת חמוד שלי כדי שיהיה לך כוח למדורה כל הלילה. זה מכינים שבת לחול ממש. באמת, הלכתית עכשיו. זה ממש מכינים שבת לחול. אתה מכין את הגוף שלך לתפקוד החול, אז אנחנו לא נכין בשבת כי היה לנו שבוע עמוס, יכול להיות שאפשר קצת לנוח, אני לא אומר, או כדי להכין את עצמנו לשבוע הבא לעבודה. זה עונג שבת. כמה עונג? כמה שצריך. אבל יכול להיות שעדיין קצת בשבת ישן 4 שעות. לא נטו שבתות והם טובים לישראל, אלא לעשות בהם בתורה. טוב, תלמידי חכמים גם קצת להתענק, בסדר. אז בשבת, אני יכול לעשות סוגת השבת כדוגמה, כבית אב. השבת שיש בה תוכן רוחני, מציאות רוחנית, היא בריאה רוחנית. השבת שהיא בריאה רוחנית, היא מסוגלת, בגלל המציאות הרוחנית של בחינת מעין עולם הבא הזה, היא מסוגלת לתת לנו את הפרופורציות המדויקות, איך להתייחס לעונג. מסופר כשהרב צודה התלמיד, אתם באים לאכול אצלו. אז תלמידים. אז הרבה סיפרו את זה. שהרב צודה אחרי שהבחור סיים את הצלחת הראשונה, עוד פעם, עוד צלחת. אז אמרו לו, הרב, מספיק, עונג שבת. שבשבת הנשמה אוכלת, לא הגוף אוכל, משהו אחר. לא, אבל עוד פעם, בשם הנשמה אוכלת, אפשר להיות מאוד תאוותן בשבת. כן, אז צריך להיות מדויק בזה. אז יש מצווה של תענוג בשבת. אז תתענג על השם. מה אנחנו רואים מפה? רואים מפה שהתורה לא אמרה לך אל תתענג. למשל אמרה לך תתענג בשבת. למשל, למה דווקא בשבת? היא אמרה לך בעצם, מה זה בא ללמד? זה בא ללמד שהתענוג הוא מסוכן. עונג, כידוע, היפוך אותיות נגע. אז עונג יכול להיות נגע, נכון. אבל אם אתה משתמש בעונג הזה בתוך אטמוספירה של קודש ולמען צרכים של קודש, שזה כבר עוד חשבון שלם, נעזוב אותה עכשיו, אז זה בסדר. לכן מיעוט תענוג זה נצרך. מיעוט תענוג בצד השולל זה למעט את הריבוי, אבל מיעוט תענוג זה בצד המחייב, זה לחייב את המיעוט. להיות שייך למדרגת העונג, כל סוגיית התענוג היא סוגיה ארוכה. יש מאמר נפלא מאוד, סוגיית העונג בעדר היקר. לכן הרמב"ם ב8 פרקים נלחם מלחמת חורמה נגד הסקפנות. למה צריך להילחם מלחמת חורמה? כי הרבה פעמים הולכים לקצה. או שאנשים מתמכרים לעונג הזה, או שאנשים בורחים לגמרי מהעונג הזה ונהיים סקפנים. שתי הקצוות לטעות. העונג הוא צריך להופיע בצורתו הנורמלית. איך אני יודע? קודם כל בונה את התודעה שלי, נכון? ואחרי זה גם בפועל מנסה לקיים את זה כמה שאני יכול. לכן הרמב"ם ב8 פרקים נלחם מלחמת חורמה נגד הסקפנות. תראו, אתם מכירים את זה 8 פרקים פרק ד', יש פה בהערה 267, אתם מכירים את זה, אני רק קורא את זה בריצה מהירה, חלק מזה. אבל מה שעשו אותם החסידים, וקצת הזמנים, וקצת אנשים מהם גם כן, שלמדו מהגויים, מנטות אחר הקצה האחר, הלכו לקצה של הסקפנות, בצום, וקימה בלילות, והנחת אכילת בשר ושתיית יין, כלומר לא שתו יין ואכלו בשר, והרחקת אנשים, לא התחתנו, ולבוש הצמר והשיער, לבשו בגדים שהם מאוד לא נוחים לאור, ואולי אפילו גורמים מחלות.
ושכונה בערים, לא גרו בכלל עם בני אדם, לא היו אנשים חברתיים, והתבודד במדבריות וכו'. אז כל החסידים האלה עשו את כל הצורות התנהגות קיצוניות האלה. למה? אומר הרמב"ם, לא עשו דבר זה אלא דרך רפואות. זה היה כדי להתרפא, כדי לאזן את הקצה החומרי השני, שאו היו נגועים בו, או שרצו להימנע ממנו וכו'. אבל זאת לא הייתה שיטה, זאת לא הייתה דרך חיים, זה היה תיקון זמני. וגם זה אומר הרמב"ם, צריך זהירות רבה. לא עשו דבר מזה אלא דרך רפואות, כמו שזכרנו, ולהפסד אנשי המדינה גם כן, כשיראו שהם מפסדים בחברתם ורעות פעולותיהם. קיצור, כדי לא להיות מושפע מהחברה, וכו' וכו'. אני קורא עוד משפט אחד, וכאשר הוא הכסילים. עכשיו, החסידים עשו את זה כדי לאזן את הנטיות החומריות היתרות. בסדר, אבל הטיפשים שראו את החסידים, וואה, החסידים ככה עושים? לא ידעו שהחסיד עושה דרך רפואה. חשבו שהחסיד עושה דרך כשיטה. אז מה עשו? וכאשר הוא הכסילים שהחסידים עשו אלו הפעולות ולא ידעו כוונתן, שזה הדרך הרפואה ולא כדרך חיים, חשבו שהן טובות וכיוונו עליהם בחושבם שיהיו כמותם ויענו את גופתם בכל מיני עינוי, ויחשבו שהם יקנו לעצמם מעלה ומידה טובה ושעשו טובה ושבזה יתקרב אדם לשם, כאילו השם יתברך שונא הגוף ורוצה לאבדו. עכשיו התופעה הזאת היא מצויה מאוד אצל חוזרים בתשובה בשלב הראשון, שבטוחים שהגוף שלהם זה האויב שלהם, חושבים שהצרכים של הגוף שלהם זה יצר הרע, זה שטן, זה מלאך המוות, לכן צריך לחסל אותו וכו'. ממש, אתה רואה את זה כל הזמן. והם לא ידעו שאלו הפעולות רעות, הפעולות הקיצוניות האלה, ושבהן תגיע פחיתות מפחיתות הנפש, ואין להמשילם אלא לאיש שאינו יודע במלאכת הרפואות. הרופא נותן תרופה קיצונית לאזן את הצד השני, אבל אדם בריא לא ייקח את הרפואה שהרופא נתן לחולה, זה רק לחולה וכו' וכו'. בקיצור, הרמב"ם פה יוצא בחריפות, נלחם, הרב שלמה פרקים נלחם מלחמת חורמה נגד הסקפנות. באמת, מי שיקרא שם 8 פרקים בעוד מקומות זה חורמה, כי בתקופתו זה היה. מצד שני, צריך לדעת גבולות. בקיצור, היהדות לא מחנכת להתפנקות על עניינים חומריים, מפנקה, אנחנו לא מפונקים, והרבה פעמים הפינוק הזה מייצר תלות בדבר הזה. אבל מצד שני, אנחנו לא זקפנים. ולכן לא רק הכרח, גם מיעוט תענוג, אבל רק מיעוט תענוג. לא ריבוי תענוג ולא ביטול התענוג. מיעוט תענוג. כמה מיעוט? תסדר לעצמך את זה בתודעה, תסדר לעצמך את זה בחיים, במעשה, כדי שהעיקר יישאר עיקר, הטפל יישאר טפל. מתי בדרך כלל אפשר להשתמש בעונג? בזמני עונג מיוחדים. כמו מתי? שבת. שבת יותר אפשר להופיע את העונג. אני תמיד אומר משפט אחרון, ששלושת המצוות העיקריות בשבת הם שלושת, אולי לא יודע, אבל שלושת היצרים הגופניים הכי קשים לנו. א', אכילה, ב', שינה, ג', עריות. אכילה, עונג שבת, מה שעכשיו דיברנו, שינה, שבת תענוג, יש עניין לישון בשבת, כמה בגבול גזרות כמו שדיברנו, ועריות, עונת תלמיד חכם, בין איש לאשתו, מליל שבת לליל שבת. איך זה יכול להיות? שלושת הכוחות האלה, שלושת היצרים האלה, אכילה, שינה ויצר עריות. דווקא בשבת. אני הייתי אומר בשבת הפוך, שבת היא כל כך קדושה, תצום, אל תישן, תתרחק לגמרי, תהיה נזיר. הפוך, זה הכתות שהרמב"ם יצא נגדם. שחשבו שכדי להתקרב אל השם, צריך לברוח מהעולם. לא, כדי להתקרב אל השם באמת, צריך להשתמש בעולם, בגבול הגזרה הנכון, ושבת היא הזמן שאפשר לעשות את זה נכון. אז דווקא בשבת תאכל, דווקא בשבת תישן, דווקא בשבת בין איש לאשתו. כי קדושת השבת חופפת עליך, היא מגינה עליך, היא מסוגלת לתת לך פרופורציות לעונג הזה. כל האכילה בחוץ זה... כל האכילה בחוץ, כל הסוגיה של האכילה בחוץ היא סוגיה כבדה. הרמב"ם בעצמו בהלכות דעות אומר שתלמיד חכם לא יהיה כאדם המוני, אוכל בחוץ וכו'. היום, האם זה אומר לא לאכול במסעדה? לא, אם תשב בפינה צדדית, פעם ב... בסדר. זה לא הורס את הבניין הרוחני. לא, אבל אם אתה הולך עם פלאפל ברחוב והתחילה נוצא אותך לזקן, ואתה... זה בעיה. כל דבר לעשות אותו במידה. לעשות אותו בטעם, לעשות אותו בצורה מדויקת. טוב.
טוב, נמשיך את זה על השם פעם הבאה. יישר כוח.